מה זה בעצם כתיבת רצף? כתיבת רצף זו כתיבה של כמה דקות שאנחנו מקציבים לזה, נניח 5 דקות ביום, או להגיד לעצמנו שאנחנו רוצים 3 דפים, כמו שעושים בספר דרך האומן, כותבים במחברת בעט, בעיפרון, ורצוף בלי להרים את כלי הכתיבה, ובלי להעביר את הטקסט בדרך הביקורת שלנו, אלא פשוט כותבים בלי לחשוב. אז מה זה נותן לנו? אחרי שיש לנו רצף של מחשבות כאלה על הדף, דברים שהשתדלנו לא להעביר במודע שלנו, אלא לתת לזרם של המחשבות שלנו לעלות על הכתב, ובעצם אחר כך אנחנו יכולים אולי יעלו לנו מתוך זה רעיונות מיוחדים, או שאפילו נסמן איזה משפט או איזשהו מילים מסוימות שאהבנו, ומתוכם אפשר לצאת לכתיבה, ואז כבר הלכנו צעד קדימה ביכולת לכתוב. אז כמובן שכתיבת רצף זה לא המצאה שלי, זה משהו שמתרגלים הרבה בכל מיני סדנאות כתיבה, ובין השאר אחד מהמקומות שמדברים על זה, זה בספר דרך האומן של ג'וליה קמרון, ששם הכתיבה הזאת נקראת כתיבת בוקר, כי אמורים לכתוב אותה בבוקר כשעוד לא התעוררנו לגמרי, שאנחנו איפשהו בין השינה לערות, וככה יצאו דברים מעניינים. אני אישית עשיתי את התרגיל הזה של לכתוב כל יום 3 דפים במשך 12 שבועות בערך, או אפילו יותר, אבל לא הקפדתי על כתיבת בוקר, אלא פשוט לכתוב כל יום, ואני מזמינה גם אתכם לנסות להשתמש בכלי הזה.